מבקר המדינה, השופט בדימוס יוסף שפירא, פרסם היום דוח מיוחד העוסק בהוצאות מעון ראש הממשלה. מהדוח עולה כי ישנה עלייה משמעותית בהוצאות, בין היתר עבור מזון, ניקיון וריהוט. עוד כותב המבקר כי משפחת נתניהו שכרה את שירותיו של חשמלאי, פעיל ליכוד מוכר, בניגוד לנהלים. בליכוד הגיבו ואמרו כי העיסוק בדוח הוא קמפיין פוליטי שעוסק בזוטות. אנו פותחים בכתבה של ירון אברהם. בזבזנות, תוצאות מופרזות, חוסר רגישות ציבורית, פגיעה במוסר ובתואר המידות. אלו הן הכותרות המרכזיות העולות מדוח מבקר המדינה יוסף שפירא, אודות הוצאות מעונות ראש הממשלה בשנים 2009 עד 2013. תיזהר שלא תחטוף את היד, כי הידי שבורה, אני וואלה. את תקשיבי. מספיק קודם נתפסה לך. זה נראה לא אמיתי, זה נראה מטבח של פנימיה ברומניה בשנת 1954. עוד לפני הצלילה למספרים ולדברים הקשים של מבקר המדינה, נאמר כי הדוח אינו כולל את פרשת רעיתי הגן והבקבוקים. ואולם על פרשות אלו קובע המבקר כבר עכשיו כי עולה מהן חשש לכאורה לפגיעה בתואר המידות עד כדי חשש למעשה פלילי. החומרים בנושא, אומר המבקר, הועברו לטיפולו של היועץ המשפטי לממשלה ככל שהוא ימצא לנכון. הדוח הוא חמור ולא מעניין אותי אם יש שם סוגיה פלילית או לא. יש כאן סוגיה ציבורית של חיים קיסרים, בזבזנים, מנותקים לחלוטין מאורח חיים של בני אדם רגילים. והנה המספרים הכלליים עוד לפני הירידה לפרטים. כלל הוצאות מעונות ראש הממשלה על פי הדוח בשנת 2009 עמדו על 1,860,000 שקלים. ההוצאות הללו גדלו ל-2,400,000 שקלים ב-2010, וב-2011 הגיעו לשיא של 3,114,000 שקלים, כמעט פי שניים מהסכום שנתיים קודם לכן. בשנת 2012 חלה ירידה מסוימת ל-2,864,000 שקלים, וב-2013 ירידה מתונה נוספת ל-2,410,000 שקלים. הכתובת לתיקון היא משרד ראש הממשלה. אין לראש הממשלה מבחינת הדוח דבר וחצי דבר. הדוח של מבקר המדינה כולל התייחסות לנושאים רבים הנחשבים להוצאות על חשבון המדינה. המבקר מצביע על עלייה של יותר מפי שניים בשנותיו הראשונות של נתניהו בתפקיד בסעיף ההוצאות על מזון, וכן על אירוח במעונו הרשמי ברחוב בלפור. ההוצאות הללו גדלו מ-211,000 שקלים בשנת 2009, אז החל נתניהו את הקדנציה השנייה, והגיעו ל-490,000 שקלים בשנת 2011. ב-2012 ההוצאות עמדו על 458,000 שקלים, ועם זאת, בשנת 2013 חלה ירידה ניכרת בהוצאות המזון, שהסתכמו רק, אם אפשר לומר כך, ב-226,000 שקלים. ירידה שמיוחסת על ידי המבקר לפרסומים בתקשורת ולבדיקתו שלו את ההוצאות. בשנים 2011 ו-2012 אנחנו רואים עלייה גדולה. בשתי השנים האלה, מי שכיהן כאב הבית בבית ראש הממשלה היה מר מני נפתלי, שמוכר לכם היום מהתקשורת ומהתביעה שהגיש נגד משרד ראש הממשלה. המבקר יורד לפרטים בנושא ההזמנה ממסעדות ומבתי המלון, ומציג את הסכומים שהוצאו לשם מטרה זו. כך לדוגמה, בשנת 2010 הוצאו 70,000 שקלים על מסעדות ובתי מלון, ב-2011 92,000 שקלים, ב-2012 קופצות ההוצאות ל-158,000 שקלים. וגם כאן, ב-2013, קיימת ירידה בעקבות הפרסומים. מהדוח עולה כי גם כשהועסקה מבשלת בשכר מלא בשנת 2010, בני משפחת נתניהו המשיכו להזמין ארוחות מבחוץ. התנהלות זו של משרד ראש הממשלה שאפשרה רכישת ארוחות בהיקף זה כאשר הייתה מי ששימשה כמבשלת במעון הרשמי איננה תקינה. גם בשנים 2012 עד 2013 היה אפשר להעסיק מבשלת במשרה מלאה ולחסוך בכספי ציבור כפי שנעשה בשנת 2013. אף שנועל משרד ראש הממשלה מאפשר להזמין ארוחות לבית ראש הממשלה כאשר אין מועסקת במעון מבשלת, ראוי היה שראש הממשלה ושומרי הסף במשרדו יפעלו למימוש זכות זו באופן סביר, חסכוני ויעיל. והמספרים הגדולים מסתתרים גם בסעיף הניקיון. ב-2010 הוצאו 776,000 שקלים על ניקיון המעון הרשמי והמעון הפרטי, ב-2011
ב-2011, 1,230,000 שקלים. סכום דומה גם ב-2012. יובל, סתכל לי בעיניים. אתה יודע מה קורה שם בבית. אתה מכיר את הגברת. אתה יודע מה הכוח שלה. אתה יודע שהכל עובר דרכה. אתה יודע שהיא קובעת. ואתה יודע שהכל היא נענתנית. ואתה יודע שהיא לא יכולה להוציא שקל מהכיס שלה. אני לא רוצה להביך אותך, למה יש לי כמה סיפורים שאני ואתה יודעים אותם עליך בעצמך עם הגברת נתניהו. אז אני לא רוצה להביך אותך. לא יודע למה אתה מתכוון. נעבור לתקציב הביגוד, הכולל רכישת בגדים, איפור ועיצוב שיער. התקציב הזה עומד על מקסימום 54,000 שקל בשנה, זאת בהתאם להחלטה של ועדת הכספים בכנסת, המאשרת את תקציב המעונות. מהדוח עולה שהסכום הזה לא הספיק למשפחת נתניהו, ועם כניסתו לתפקיד, החליטו היועצת המשפטית במשרד ראש הממשלה וגם חשב המשרד לפצל את עלויות האיפור לשני תקציבים שונים. זה הגדיל את הוצאות האיפור ועיצוב השיער פי 2.5 מהסכום שנקבע מלכתחילה. היה נכון, לא נמנע משרד ראש הממשלה מדרך פעולה זו ונוקט את דרך המלך, כותב המבקר, שהיא הגדלת תקציב הייצוג אם הדבר נדרש. מדובר בראש ממשלה ששלח את ידו לקופה הציבורית, מימן חיים רב תנים. שוב אתה חוזר על שקל. אתה תשתוק עכשיו באמת ותקשיב. הזמין רייטים לביתו. על חשבון הקופה הציבורית. זה לפי התקשיר. תשנה את התקשיר, אבל זה החוק כבר 15-20 שנה. די, באמת. נו, גמרנו, שמענו אתכם. הפרשה החמורה ביותר שנחשפת בדוח, פרשה שעלולה להסתיים בחקירה פלילית, נוגעת לחשמלאי בשם אבי פחימה. חבר מרכז ליכוד מאור עקיבא, המקורב למשפחת נתניהו וערך אותם בחגיגת מימונה אחת. מהדוח עולה שבניגוד להנחיות, הגברת נתניהו הזמינה את פחימה לבצע עבודות חשמל במעון הפרטי בקיסריה. דווקא בסופי שבוע, כשהתעריף יקר יותר. מהביקורת עלה כי במשך 3 חודשים הוא נקרא כמעט בכל סוף שבוע לבצע עבודות חשמל, לרבות ביום כיפור. ככל הנראה, מעריכים שככל הנראה נפעלה טעות רישומית, אבל המשפחה לא הקפיצה את החשמלאי ביום כיפור. ואגב, במשרד ראש הממשלה ערכו מכרז כדי לבחור את החשמלאי. ההצעה הזולה ביותר נפסלה לאחר שהתברר כי פחימה, איש ליכוד נזכיר, הוא מנהל עבודה בכיר בחברה. בסופו של דבר נבחרה ההצעה השנייה. אך החברה שזכתה בהצעה שכרה את אותו פחימה בדיוק כדי שיבצע מטעמה את העבודות. כן, על פי החשד, נעשתה פה התקשרות עם פחימה, איש מקצוע, אבל גם איש ליכוד, תוך מצג מוטעה שלפיו ההתקשרות הייתה בכלל עם קבלן אחר. כל קשר בין היותו איש ליכוד או חבר מרכז ליכוד, אם הוא אכן היה כזה, אינו נוגע לעניין ולשיקול שנעשה על ידי אותה חברה ביחס להעסקה שלו כקבלן משנה שלה. צריך לזכור רבותיי שבית ראש הממשלה אינו בית פרטי. ההשוואה היחידה האפשרית, סרגל המדידה היחיד האפשרי, הוא בהשוואה בין בית ראש הממשלה לבית הנשיא. אז אנחנו בדקנו, משרד מבקר המדינה מצא ליקויים בפעולתיו של בית הנשיא, בעיקר בתחומי ניהול כוח אדם, כספים, רכש, תכנון עבודה ותקציב. כך לדוגמה, 14 עובדים הועסקו במשרות אמון ללא שנעשתה בחינת הצורך בהעסקתם. בכל הנוגע להוצאות, המבקר מגלגל את האחריות לפתחו של אגף התקציבים באוצר. הוא, לטענת המבקר, לא גיבש תקציב המשקף נכונה את הוצאות בית הנשיא. 4 שבועות לפני הבחירות יוצא הדוח הנפיץ הזה. עכשיו השאלה, אם מסתכלים קדימה, היא לא רק מה ניתן לתקן בליקויים, אלא גם מהן ההשלכות הפוליטיות שמאחורי המספרים המנופחים.